היורו-קאפ ערך את ההגרלה שלו לקראת עונת 2024-25 וקיבלנו בתים פשוט מרתקים בהשתתפות הפועל תל אביב והפועל ירושלים הנציגות הישראליות וגם הליגיונר הישראלי בן שרף שיחד עם קבוצתו אולם הגרמנית הוגרל לבית של הפועל תל אביב שזה אומר שהוא יפגוש אותה פעמיים במהלך שלב הבתים אז יש הרבה הרבה למה לצפות ובואו באמת נתחיל עם בית בית ונתחיל עם זה של הפועל תל אביב שהוגרלה לבית א' עם גרן קנריה, חובנתוד בדלונה, אולם, בודשנוסט, בשיקטש, בשקשיר, בחש, וולפס, טרנטו וטרפל סופוט אז קודם כל בית עם כמה קבוצות מאוד מאוד קשות הפועל תל אביב הוגרלה עם שתי ספרדיות שכבר שנים יש להן מסורת במפעל הזה גרן קנריה וכובנתוד בדלונה והפועל תל אביב כבר התמודדה עם הקבוצות האלה בעבר יודעת כמה זה קשה מצד אחד אך גם אפשרי מצד שני לנצח אותן ואין ספק שכנראה יהיה פה מאבק משולש על המקום הראשון בבית ועדיין הפועל תל אביב עם שחקן כמו ג'ונתן מוטלי בהחלט יכולה ואולי אפילו צריכה להגיע לראשות הבית כי בסוף המטרה שלה היא זכייה ביורו קאפ וכדי לעשות את זה, וכדי להגדיל את הסיכויים שלה לעשות את זה יותר נכון, אז היא חייבת לסיים בראשות הבית ולהראות דומיננטיות כמה שיותר גדולה ביורו קאפ, אבל האמת שזה לא נעצר שם, לא רק גרן קנריה ובדלונה נמצאות בבית הזה, ואם כבר גרן קנריה אז שם כמו ג'ו תומאסון צפוי להגיע אקס מכבי תל אביב והפועל גלבוע גליל ובואו נדבר על בן שרף לפני שניגע בעוד קבוצות אז בן שרף ואולם יפגשו את הפועל תל אביב ולצערנו לא ברור אם הוא יגיע לארץ כלומר ב-29 בנובמבר לפי התכנון הנוכחי הפועל תל אביב אמורה לארח את אולם אבל כרגע כל עוד המלחמה נמשכת זה צפוי להיות Uh, בבולגריה, בסופיה, uh, באזור שם, אבל יודעים מה? בואו נחכה ונראה, מי יודע, אולי טורניר ההכנה שעורך עופר ינאי בהשתתפות קבוצות בינלאומיות בארץ uh, יגדיל את הסיכוי שקבוצות יגיעו בהמשך העונה. ובן שרף, <laughs> רק שיחק לאחרונה באולם הדייבין ומול הפועל תל אביב בסדרה האדירה עם עירוני קריית עטה בחצי גמר הפלייאוף בליגת העל וכמובן שהפועל תל אביב תגיע כפיבוריטית למשחקים מולו המפגש בגרמניה יארך בחמישי בפברואר אבל יהיה מרתק לראות את בן שרף מול הפועל תל אביב ומול נועם יעקב, גם כן אחד הכישרונות הכי גדולים בכדורסל הישראלי ותוצר מחלקת הנוער המצוינת של הפועל עמק חפר, אז יש המון למה לצפות. בודוצ'נוסט זאת קבוצה עם מסורת, אבל לא אמורה לאיים על הפועל תל אביב בצמרת הגבוהה, בשיקטה שזה פיקנטי כמובן עם ההדחה של הפועל תל אביב, אחרי עיבוד יתרון עצום בעונה האחרונה ברבע גמר היורו-קאפ, בשקשיר ממה שאנחנו שומעים בונים קבוצה טובה וולף סטרנטו וטרפל סופוד זאת הקבוצה הפולנית של ז'אן טאבק אז אני לא יודע מה הקבוצות האלה יצליחו למכור אבל היורקאפ זה מפעל מאוד חזק שגם הקבוצות החלשות בו הן קבוצות לא רעות בכלל אז התחרות תהיה מאוד קשה אבל הפועל תל אביב בונה סגל מאוד מאוד חזק כדי להתחרות בטופ ועכשיו הבית של הפועל ירושלים בית בית שעל הנייר הוא, פ... הוא פשוט יותר אם... אם כי צריך לציין שהפועל ירושלים על הנייר נראית כרגע עם סגל פחות חזק משל הפועל תל אביב למרות שגם הסגל שלה חזק ושבבית שלה יש את הקבוצה הכי חזקה על הנייר ולנסיה ששומרת על קריס ג'ונס וזאת קבוצת יורוליג לכל דבר אפשר להגיד היא מתחרה במפעל לא מעט בשנים האחרונות ועכשיו היא מגיעה ליורו קאפ כשכנראה שהיא תהיה פייבוריטית על הנייר לזכות במפעל יותר מהפועל תל אביב כי בסוף בסוף ולנסיה זאת קבוצה עם מסורת uh, מאוד גדולה וכמו אבל כמו שאמרתי שער הבית הזה של הפועל ירושלים נראה יחסית קל יותר על הנייר כי בסופו של דבר יש עוד קבוצות טובות אבל יש פחות קבוצות בצמרת הגבוהה שנראות uh, מאיימות ובואו נעבור על הקבוצות אז בורג עשתה עונה אדירה בעונה האחרונה ביורו קאפ קבוצה צרפתית והיא בוודאי כנראה תתחרה בצמרת טורק טלקום הקבוצה החדשה של מקס היידיגר ונציה הקבוצה החדשה של טיילר אניס, אריס סלוניקי ליטקווליס צדוויטה אולימפיה לובליאנה שזאת הקבוצה של ברינטון למר אז יש פה מפגש פיקנטי בין ברינטון למר לקבוצתו לשעבר הפועל ירושלים המבורג שרשמה עונה מאוד חלשה בעונה האחרונה וקלוז'נה פוקה שרשמה עונה סדירה עם מאזן מצוין אז כן יש פה קבוצות מאתגרות על הנייר אבל כמו שאמרתי הבית של הפועל תל אביב נראה קשה יותר בטח עם הספרדיות ששם בצמרת הגבוהה בעוד שבהפועל ירושלים הקצפת של הקצפת של הבית שזו ולנסיה נראית חזקה יותר אבל שאר הבית נראה יחסית פשוט יותר, אם כי גם פה מדובר בקבוצות טובות והפועל ירושלים חוזרת ליורוקאפ, היא לא הייתה בעסק הזה הרבה זמן ולא יהיה לה פשוט בכלל. בטח אם יהיה לה סגל פחות טוב מהפועל תל אביב ובינתיים מתן אדלסון מתחיל לשפוך קצת יותר כסף אנחנו רואים עם ההחתמה של אוסטין ויילי וכמובן גם ג'סטין סמית מגיע אז אני משער שהפועל יאושרים תתחרה בצמרת הגבוהה בבית הזה אבל עוד לא ברור כמה גבוה היא תגיע ובאמת צריך לראות את בניית הסגל אבל חד משמעית יש סיכוי טוב שנראה אה, אלופת יורו-קאפ ישראלית בעונה הקרובה הפועל תל אביב כמובן אה, נמצאת בצמרת כרגע יחד עם ולנסיה ואולי קבוצות נוספות כמו שהזכרתי את הספרדיות הנוספות גרן קנריה ובדלונה והפועל ירושלים גם היא יכולה להגיע לשם אם היא באמת תביא כמה החתמות טובות ותשלים סגל חזק על הנייר. יהיה גם מעניין לראות את יונתן אלון כמאמן ברמה הזאת. אז באמת סיפור סופר מסקרן ויכול גם להיות גמר ישראלי. אז uh, זה יכול להיות הפועל תל אביב מול הפועל ירושלים אם כי כמו שאמרתי ולנסיה נראית כמו קבוצה חזקה על הנייר וגם זה סיפור פיקנטי הפועל ירושלים שיחקה מול ולנסיה בסדרת חצי גמר היורוקאפ ב-2017 הפסידה את המשחק הראשון ניצחה את המשחק השני בתצוגה בלתי נשכחת בארנה ובמשחק השלישי ידה של ולנסיה הייתה על העליונה ושם למעשה הקבוצה של אורי אלון הגיעה לסיעה באירופה ולא הצליחה לחזור אה, למעמד הזה ביורו-קאפ בעונה שאחרי ואורי אלון עזב מאז הפועל ירושלים אה, כן הצליחה לרשום הצלחה גדולה באירופה עם אלכסנדר ג'יקיץ' עם ההגעה לגמר אה, לינגת האלופות הניצחון על טנריפה בחצי הגמר בעונת 2022-2023 אך לבסוף היא לא הצליחה להניף את התואר בעקבות הניצחון של בון וטי.ג'יי שוט, אבל זה הניתוח שלי להפעם, יש פה מפגשים פיקנטיים, עוד אקסים ששיחקו בליגת העל, שכנראה לא הזכרתי פה, אבל גם יהיו עוד החתמות, ובאמת תהיה מרתק, יש גם בן שרף אחד שאני מצפה לראות ביורו-קאפ, במול הפועל תל אביב, והוא יכול להיות אחד הכוכבים העולים של המפעל הזה. ובתקווה שבאמת תהיה זוכה ישראלית שגם תעפיל ליורוליג בסיום העונה. אז תודה רבה לכל מי שהגיע עד כאן בסרטון, מוזמנים לתת לייק, להירשם לערוץ, אנחנו נהיה פה לעוד הרבה ניתוחים מעניינים ונתראה בקרוב.